בו התחילו אנשים ללכת. הייתי בבית, שתיתי כוס קפה, היבטתי בקפה, ומה ראיתי? עולם כזה כזה. אנשים הולכים בדרכים ומחפשים את החיים. הסתכלתי בקפה ומה ראיתי? ראיתי עוד יום יפה, שמש עולה לה במרום, שולחת קרניה לתוך חלון. אנשים הולכים בדרכים ומחפשים את החיים. המשכתי להביט בקפה, ומה ראיתי? לא אגלה. אנשים הולכים בדרכים ומחפשים את החיים.